עוד מעט יהיה חג השבועות ואני מאוד מתרגשת. אתם יודעים מה קרה בחג השבועות? יודעים קודם את במצרים, זה היה פסח, ואז הם ספרו את הימים עוד יום ועוד יום, כי הם מאוד רצו לקבל את התורה. ואז בחג השבועות עמדו כל היהודים עד הר סיני, והשם ירד על ההר, היה אש ועשן, קולות וברקים, וגם היה קול שופר חזק מאוד. אז השם אמר את עשרת הדיברות. I am your God Almighty, who brought you out of the land of Egypt from the house of bondage. You shall have no other gods. Remember the Shabbat day to keep it holy. Honor your father and mother. Do not kill. Do not steal. אבל לפני זה השם רצה שיביאו לו ערבים. זאת אומרת אחראים. כאלה שיהיו אחראים, יהודים ישמרו את התורה. אז יהודים אמרו, הילדים יהיו רעבים. בזכות הילדים, השם נותן לכל עם ישראל את התורה. וכאן אני מתרגשת, כי בחג השבועות הילדים הולכים לבית הכנסת. למה את עשרת הדיברות? אז כאילו אנחנו עומדים ליד הר סיני, מקבלים מחדש את התורה. ויבוא לבית הכנסת, וגם מכשיר הגדול והחוטא הקטנה, והוא גם אתם, כל הילדים, לשמוע את עשרת הדיברות בחג השבועות. The Lubavitcher Rebbe calls to bring all the Jews, and especially the young boys and girls, and even small infants, to hear the 10 commandments. Together we will receive the Torah from the God Almighty, together with all the wonderful blessings. חג שבועות שמח לכולם.